חברים, אזעקת אמת, ממשלת החורבן מקדמת דרך אחרת להשתלטות על הוועדה לבחירת שופטים והפיכת השופטים בישראל לשפוטים. איך אתם שואלים? אז ככה, ביום ראשון הקרוב הממשלה צפויה להעלות בוועדת השרים לענייני חקיקה את הצעת חוק מועצת עורכי הדין בישראל. ההצעה הוגשה על ידי חנוך מלביצקי וטלי גוטליב מהליכוד, אבי מעוז ועוד כל מיני חברי קואליציה. החוק הזה מקדם הקמה של גוף חדש שיקרא מועצת עורכי הדין. הגוף הזה אמור להחליף את לשכת עורכי הדין כגוף שמטפל בעורכי הדין, בפסילה של עורכי דין ומשמעת ופיקוח והכשרות ומרשם, כל מיני דברים משעממים של עורכי דין. אבל בנוסף, בהצעת החוק הזו הם בעצם מתכננים להכניס את הגוף החדש, את מועצת עורכי הדין, לנעליים של הגוף הישן, לשכת עורכי הדין, מה שיש היום. שזה אומר שהם מתכננים שבמקום שישבו בוועדה לבחירת שופטים שני נציגי עורכי דין שהיום הם נציגי הלשכה, יהיו שני נציגי עורכי דין שהם נציגי המועצה החדשה הזו. על פניו שינוי סמנטי, לשכה, המועצה, אבל זה ממש לא. את הנציגים של לשכת עורכי הדין בוועדה לבחירת שופטים בוחר גוף בלשכה שנבחר בפרוצדורה שלמה, קוראים לזה מועצת הלשכה, פרוצדורה שלמה של בחירות מחוזיות וארציות, הכל עצמאי, בלי נגיעה בכלל, לא של הממשלה ולא של הכנסת, ולכן הנציגים של עורכי הדין, שהם נציגי הלשכה היום שיושבים בוועדה לבחירת שופטים, לא קשורים בשום קשר לפוליטיקה, לא קואליציה ולא אופוזיציה. במצב החדש שהם רוצים לייצר עם הצעת החוק הזו, הנציגים של עורכי הדין בוועדה לבחירת שופטים ייבחרו על ידי מועצת עורכי הדין. והמועצה הזו היא גוף שהם רוצים שהוא יהיה פוליטי מלא מלא. מי שימנה את רוב חברי המועצה החדשה הזו זה או שר המשפטים, או שר האוצר, או ועדת החוקה שגם היא נשלטת על ידי הקואליציה. במילים אחרות, הם רוצים שנציגי עורכי הדין בוועדה לבחירת שופטים יהפכו להיות נציגים פוליטיים מטעם הקואליציה. פרקטית, זה אומר שביום ראשון הקרוב הם מקדמים הצעת חוק שתיתן להם את השליטה על הוועדה לבחירת שופטים, שאנחנו וכל העולם התריע מפניה. למה אני אומר את זה? אז אני מזכיר לכם את המבנה של הוועדה לבחירת שופטים. יש לנו בוועדה במבנה היום נשיא בית המשפט העליון, שני שופטי עליון, שני עורכי דין שהם היום נציגי הלשכה, שני שרים, חבר כנסת אחד מהקואליציה וחבר כנסת אחד מהאופוזיציה. אם שני עורכי הדין הופכים להיות גם מטעם הקואליציה, זאת אומרת פוליטיים, אז לקואליציה יהיו 5 נציגים מתוך 9, שזה אומר שהם עדיין לא יכולים למנות שופטי עליון כשופטים שפוטים, כי לשופט עליון צריך רוב של 7, ולהם יהיה 5, אבל אם הם רוצים, נגיד, לבטל את שיטת הסניוריטי ולבחור נשיא לבית המשפט העליון ברוב רגיל, הם יכולים כבר במבנה היום, בלי לשנות עוד חוקים. בנוסף, הם כמובן יכולים למנות שופטים פוליטיים למחוזי ולשלום ולבית דין לעבודה ולבית דין לתעבורה וכן הלאה וכן הלאה, כי שם צריך רוב רגיל של 5 מתוך 9 ולא 7 מתוך 9. אבל זה אפילו עוד יותר גרוע, כי זה ברור לגמרי שזה סולל להם את הדרך לשלוט במינויים גם של שופטי העליון מהר מאוד. איך? כי הנשיאה חיות תכף פורשת, הם יבטלו את שיטת הסניוריטי וימנו נשיא עליון ברוב רגיל. הם גם ימנו 2 חברי כנסת מטעם הקואליציה בעוד שבועיים הבחירות לנציגים של הכנסת, ולא אחד מהקואליציה ואחד מהאופוזיציה כמו שהיה נהוג עד היום, והופ, הם כבר ב7. 2 שרים, 2 חברי כנסת מהקואליציה, 2 עורכי דין מהמועצה החדשה הזו, ונשיא עליון אחד מתוך 3 השופטים. בקיצור, בלגן. אני קורא לשר המשפטים יריב לוין ולראש הממשלה נתניהו, תימנעו מהעלאה של ההצעה הזו לסדר היום של ועדת השרים לחקיקה. ההצעה הזו היא הפרה בוטה של ההסכמות שלכם, גם מול הנשיא, גם מול האופוזיציה, וזה גם הוכחה ברורה לכל העולם שהממשלה דבקה בכוונות ההזויות שלה להפוך את הוועדה לבחירת שופטים לוועדה פוליטית, ואנחנו לא ניתן לזה לקרות. אני קורא גם ליאיר לפיד ולבני גנץ, תודיעו, תפסיקו כבר, תפתחו עמוד שדרה, תודיעו בצורה הכי ברורה שאם ההצעה הזו עולה לסדר היום בוועדת השרים לענייני חקיקה ביום ראשון, אתם מפסיקים לאלתר את השיחות בבית הנשיא. לא הגיוני לשתף פעולה כשהם ממשיכים לסחוט ולהתנהג כמו מאפיה. לא הגיוני.